שלום וברכה. היום נלמד הלכה מדיני עניית אמן ותספורת. כידוע, האדם שבא להסתפר, או אצל הספר, או בביתו, לא משנה, צריך להוריד את הכיפה. אם יש את הכיפה על הראש, איך יסתפר? הוריד את הכיפה, התחיל להסתפר, פתאום מישהו מהצד בירך שהכל נהיה בדברו. או כל ברכה אחרת. שם בית כנסת סמוך, שם הקדיש. האם יענה אמן או לא? שהרי הוא בראש מגולה. לא רק ראש מגולה, הוא באמצע תספורת. תספורת מצריכה נטילת ידיים. הלכה למעשה, אמן, נכון, זה לא שם קודש. זה לא שם השם. אז זה שם שכמו דברי תורה. דברי תורה מותר וכן לענות אמן גם כשהראש מגולה. ללא כיסוי ראש. ופה לא יכול לחסות, באמצע תספורת. סתם מכרגעי תאומו לבן אדם, ודאי לכתחילת חסה את הראש. אבל פה הוא יחסה, באמצע תספורת. לכן הלכה למעשה, מותר לענות אמן באמצע התספורת, אפילו שראשו מגולה, ואפילו שעוד לא נטל ידיו, עונה אמן, שמע ברכה, חייב לענות אמן, לא שרשאי, חייב לענות אמן, וזו הלכה, וזה הלכה למעשה, לגבי הדבר הזה. כי הוא לא אומר פה שם קדוש, הוא אומר שם השם זה אסור. זה כמו דברי תורה. תודה רבה.